נגבי מאת יחיאל מוהר. רוח רוח על ביתנו, וכוכב אורות צופנו. אבא שם חורש שדותינו, נומה נומה בן. הן יחרוש בשדות המשק, למה לא אקדח וסתנו. אין חריש עמוק בלי נשק, נומה בן, נומה בן. משפחות שכולות יקרות, הרמטכ"ל, מכובדיי כולכם. ראשית, פקודיי, מפקדיי וחבריי שנפלו בלחימה, במבצעים ובבניין הכוח וחישולו, בכל הזירות וכאן בהגנה על הדרום. הם אינם נוכחים כאן לצערי, אך הם איתי ואיתנו תמיד. זכרם, מורשתם וערכיהם הם ציווי לחיים במשימת ביטחון ישראל. והקשר האמיץ איתכם, משפחות שכולות יקרות, יימשך לעד. אין עמוקה מהמחויבות של צה"ל, של פיקוד הדרום ושלי אליכם. אשלח מכאן תנחומים למשפחותיהם של לוחם סיירת גבעתי, סמל ראשון שילה יוסף אמיר, ולוחם אגוז, רב סמל דוד יהודה יצחק זכרם לברכה, שנפלו בשבוע החולף בהגנה על אזרחי ישראל. איתי גם אלו הנושאים עמם את פצעי וצלקות הקרב והאימונים על גופם ובנפשם. חיבוק חם. עמי גם שבוינו ונעדרנו, ובראשם סמל ראשון אורון שאול וסגן הדר גולדין זכרם לברכה. נמשיך ונפעל להשבתם בשם חובתנו למי שלחמו ונפלו כאן על הגנת הדרום. שנת יובלי, מלחמת יום הכיפורים ובסיומה פטירתו של דוד בן גוריון. במלחמת יום הכיפורים, למול אתגר חסר תקדים, לחם פיקוד הדרום בתעוזה, בנחישות, ביוזמה, ולמרות שהופתע, ניצח בקרב. מלחמה ולקחה. המציאות השתנתה, ואיתה השתנו גם שדה הקרב והאויב, אך המשימה נותרה כשהייתה, הגנה על הדרום. לקחיה של המלחמה, הטלת ספק, מוכנות, נכונות ואומץ תקפים. זוהי משימתו היסודית של פיקוד הדרום, וכך נעשה מיום הקמתו לאורך כל השנים, בואכה מלחמות, מבצעים ופעולות הגנה כל העת. לוח השנה זוכר ומזכיר. אנו מציינים בימים אלה 9 שנים למבצע צוק איתן. מבצע משמעותי, רחב היקף, שתכליתו הייתה השבת ביטחון לדרום. זכיתי לשרת בו כמפקד החטיבה הצפונית ברצועת עזה בקרבות הקשים. נפלו בו תחת פיקודי טובי בנינו אשר לחמו באומץ רב. האתגרים הביטחוניים נמשכים ברחבי הנגב ובערבה, והם רבים ומורכבים. הרמטכ"ל, מפקדנו, המשימה ברורה. אני מודע לכובד האחריות, נפעל כשערכי ויסודות צה"ל מתווים את דרכנו. מתוך חשיבה מעמיקה, דריכות, מוכנות, יוזמה, השתנות וחתירה לניצחון. מי שימשיך ויוביל את המעשה הם אנשינו. מפקדי ומפקדות, חיילי וחיילות פיקוד הדרום, פקודיי. אני מאמין בכם, בעוצמה האנושית האדירה המצויה כאן, וסומך עליכם שנפעל יחד למען משמר ארצנו. ולמען מי נפעל? תושבי הדרום בהובלת ראשי הרשויות והיישובים. אין חריש עמוק בלי נשק. שיתוף הפעולה האמיץ, המגל והחרב, עליו נשען וישען שגשוגו של הדרום. הנופים כאן, היישובים, המרחבים ובעיקר האנשים מוכרים לי ויקרים לי עוד מתפקידים קודמים. זכיתי לשרת, לפקד ולהילחם כאן. אני שב לחיקו החם של הדרום. המעשה הביטחוני והמבצעי הוא מורכב. נמשיך ונפעל בצוותא עם כלל גורמי צה"ל, הזרועות והגופים, ויחדיו עם שותפינו האמיצים מכלל זרועות הביטחון. במעמד זה אני רוצה להדגיש את חשיבות שיתוף הפעולה עם שכנינו ממצרים ומירדן, אשר מקיימים איתנו מאמץ ביטחוני למען השלום.
בשנים האחרונות הושגו הישגים רבים בפיקודו ובהובלתו של אליעזר. אליעזר, אנו מכירים ופועלים יחדיו שנים רבות מאוד. אני מודה לך על עשייה מקצועית, איכותית ומרשימה. פיקדת מתוך תחושת שליחות אמיתית, יצירתיות, חזון ומעוף מעוררי השראה עבורי ועבור כולנו. מודה לך מאוד על הרצון האמיתי ללמד ולסייע ועל העברת הפיקוד המקצועית והאיכותית. מר והילדים, אני מודה לכם כמעשה ראשון בשם פיקוד הדרום, לכם ולמשפחה כולה, על התמיכה באליעזר לאורך כל התקופה. קבע המשורר, אין האדם אלא תבנית נוף מולדתו. אזכיר כאן את הסבים והסבתות שלי, זכרם לברכה, חלוצים, דור תקומת ישראל, שעל ברכיהם גדלתי למעשה עבור העם והמדינה. לאמי שרה, שיצקה בי ערכים, ציונות ודוגמה אישית, ושלימדה אותי לאחר לכתו של אבי משה, זכרו לברכה, בדמי ימיו, פיקוד ומנהיגות למול קושי, גם מבלי לקרוא לזה כך. למשפחתי, ובראשה הדס אשתי, אשת חיל וחייל אמיתית, מופלאת בעיניי. ולילדיי, יואב, יאיר ויעל, אתם מקור כוחי וגאוותי. לחבריי הרבים מכל המעגלים למסע המשמעותי הזה, כל שהוסיף אגרע. ולסיום, ציוונו בן גוריון, בנגב ייבחן העם בישראל, ואני מוסיף בצניעות וגם בערבה. נפעל בכל כוחנו לביטחון הדרום, למען נתקיים, יסוסו מדבר וצייה, ותגל ערבה ותפרח כחבצלת. במעשה מבחננו, יחד נעשה ונצליח. תודה.